באנו להפגין נגד הטרור הלהט"בי! באנו להפגין נגד ימים אפלים לדמוקרטיה! טרור להט"בי, טרור להט"בי. אנחנו שצועדים בצעדות בירושלים. עוצרים אחת שנים. אנחנו מכירים היטב את האמירות האיומות של השר לביטחון לאומי, איתמר בן גביר. זו מדינה ש-2,500 שוטרים מאבטחים את המצעד הזה כדי לתת להם לצעוד. אנחנו לצעוד גם השנה. מבקשים ממך, ראש ממשלת ישראל. בכל לשון של בקשה. שתמנע את ערבות פסולה של השר. שבמשך שנים עשית נגד המצעד, ואף ייצג את אחיו של הרוצח הנתעב, אישי שליסל. אני סבור אגב שלא צריך לאפשר לו להפגין. אנחנו רוצות לצעוד בשקט. בשמחה ובביטחון, בעיר הבירה האהובה עלינו. ירושלים זה מוסקו. חבר שלי, אהוב שלי, ונלחם על ישראל. ראש הממשלה, אנחנו רואות ורואים לך. האחראי על ביטחון המצעד.